ממשיכים בלימוד של הנאיה, שבת א', אנחנו בעמוד 6, נתחיל מהגמרא. תנו רבנן, שעה ראשונה מאכל לודים, שנייה מאכל ליסטים, שלישית מאכל יורשים, רביעית מאכל פועלים, חמישית מאכל כל אדם. כלומר, השאלה היא כזאת. כביכול שאלה בסדרי הבוקר של האדם, מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר, או בצורה יותר מדויקת, באיזה שעה אתה אוכל את הארוחה שלך, את ארוחת הבוקר שלך? עכשיו באמת, תנו לבן אדם חופש. אני אוכל ארוחת בוקר מתי שאני רוצה. כן, אבל לאור מה שלמדנו בפעם שעברה, זה מגדיר בהגדרה מאוד מהותית את השאלה, מה אצלך בחיים משמש את מה? כלומר, האם האוכל הוא סיפור חייך, בשביל זה אתה קם בבוקר, או שיש סיבות עליונות מזה, והאוכל ייכנס בעיתו ובזמנו. באה הגמרא ומציירת לנו סולם ערכים, סולם ערכים חברתי או אנושי, שהוא מצטייר על פי השעה שבה אתה בוחר לאכול את הארוחה שלך. השעה הראשונה מאכל לודים. כלומר, מי שאוכל את ארוחת הבוקר המשמעותית שלו, אנחנו לא מדברים עכשיו על איזה ביסקוויט עם קפה, בסדר? מדובר על ארוחה. מי שאוכל את זה בשעה הראשונה שבה הוא קם בבוקר, מאכל לודים. ומה שקוראים קוניבש, ואוכלי אדם הם ורעבתנים. בקיצור, אם אתה אוכל בשעה הראשונה, אתה קניבל. קניבלים אוכלים בשעה הראשונה. עכשיו, זה לא אומר שבאמת הם אוכלים בשעה הראשונה, אלא יש פה תפיסת עולם שאותה נצטרך להבין. שנייה, מאכל ליסטים. ליסטים זה אנשים שהם בכוח לוקחים מאדם אחר מה שאיננו שלהם. שלישית, מאכל יורשים. מאכל יורשים, רש"י אומר, יורשי הון רב שלא תרחו בו ואין עסוקים ודואגים לשוט אחר מזונותם ולעסוק במלאכה. אנחנו שומעים את עצמנו, אז מה הבעיה? נשמע דווקא בסדר. כלומר, יש פה אדם שהוא יושב טוב, הוא לא צריך להיות יורש במובן הזה שההורים שלו נפטרו, אלא הכוונה שהוא נולד במקום שנושא שם של פרח צהוב. ונחמד שם. נחמד שם מאוד. שלישית, מאכל יורשים. רביעית, מאכל פועלים. חמישית, מאכל כל אדם. כלומר, כביכול הנורמלי, הטוב, הבריא, זה לאכול בשעה החמישית, אבל לכאורה לא נשאר אף בן אדם שעונה לקריטריון כל אדם. כי יש אדם כזה, ואדם כזה, אדם כזה, פועל. מי זה הכל אדם הזה? שואלת הגמרא, איני, האומנם, ואמר רב פאפה, רביעית זמן סעודה לכל אדם. הפוך, בשעה הרביעית זה השעה הנורמלית לאכול. אלא רביעית מאכל כל אדם, חמישית מאכל פועלים. שישית, מאכל תלמידי חכמים. הם המאחרים לאכול. מכאן ואילך כזורק אבן לחמת, אומר רש"י, וקשה לגוף. כלומר, אם אדם, תלמיד חכם או אדם אחר, ויתר גם על השעה השישית, לא אכל בשעה השישית, אכל אחר כך, זה לא טוב לגוף. זה לא טוב, פירוש אחר לי נראה לא קשה ולא יפה. כלומר, סתמי, זה לא מזין, זה לא מזיק, לא מזין, לא בונה שום דבר משמעותי. אמר אביי, לא אמרן, אלא דלא טעים מידי בית ספרה. אבל טעים מידי בית ספרה, ליתלן בה. כל מה שאנחנו אומרים, שתלמיד חכם או אדם אחר שלא אכל בשעה השישית, והוא אוכל רק בשעה השביעית, שזה כבר שעת המנחה בעצם, כן? כשהוא אוכל בזמן הזה, זה לא טוב, או שזה לא מועיל, זה אם הוא עד עכשיו היה בצום. אבל אם בבוקר הוא אכל איזה שתה קפה קטן עם איזה עוגיה קטנה בצד, אז זה בסדר. אז הוא יכול להתעכב גם לשעה השביעית. עכשיו, כיוון שהתורה היא לא דיאטנית, וחז"ל לא בדיוק היו עסוקים בהדרכת הציבור הרחב סליחה? כן, ספירת קלוריות, ספירת נקודות, כן, כל מיני דברים כאלה. לכן,
מה מדובר פה בעצם? ואיפה זה פוגש אותנו בחיים שלנו? מה המשמעות הערכית והמעשית של מה שנאמר פה? אומר הרב קוקח, שש מדרגות הן במצב האדם שעל פיהן יעתק ממצבו הגופני הטבעי והתגברו עליו צרכיו האנושיים לפי מידתם עד שיתאחר אצלו המילוי של הדרישה הגופנית. או במתח הזה, בין אדם שמשועבד באופן טוטלי לאינטרסים הראשוניים של גופו, וכשהיינו תינוקים, כן, אז ברגע שהרגשת רעב, לא משנה מה השעה, אמצע הלילה, אתה בוכה אוכל עכשיו. וזה בסדר, כי תינוק זה בסדר. אבל אומר הרב קוק, במתח הזה, מה נמצא אצלך בסדרי העדיפויות? מה עיקר, מה תפל, מה מניע את מה? במתח הזה יש שש מדרגות. בסולם הערכים הזה יש שישה שלבים שטוב לטפס עליהם. יכול להיות שיש שלב שביעי שהוא שלב אחד יותר מדי. כשטיפסת, נפלת כבר מהצד השני. מה הם השלבים? המדרגה הראשונה הקרובה ביותר למצב הבהמות או הבהמות, הוא מצב הפראות. שאין שום דאגה אנושית כלל, כי אם דרישת תפקיד הקיבה ולא יותר. על כן שעה ראשונה מאכל עודים הפראים, שלא הכניסו לעצמם כלל תחת סבל התרבות האנושית. על כן התביעה הטבעית הגופית היא אצלם הראשונה במדרגה וקודמת בזמן. כלומר, מדרגה ראשונה. בדוגמה אנחנו נותנים מקום מאוד קיצוני. כשנתרגם את זה לחיים שלנו נראה שלפעמים זה עלול להיות אנחנו. כלומר, הדוגמה, קניבלים. מה זה קניבלים? לא משנה מתי קניבל אוכל, מה שבטוח שאין לו שום בעיה לאכול אותך. שום בעיה. כלומר, בסדרי המוסר והערכים שלו, בשאלות הערכיות, מאוד ברור שכשקניבל רעב, מישהו פה ישלם את המחיר. וזה, הוא יוכל והרגיש עם זה בסדר, הכל יהיה בסדר, הוא קר רוח מול הדבר הזה, אין שום בעיה. הוא נותן אחר כך טיפ למלצר, הכל בסדר. טוב, מה זה אומר הרב קוק? זה סולם ערכי מסוים. סולם ערכי של אדם שהוא שבוי מוחלט ביד צרכיו, יצריו הגופניים, אין לו שום יכולת הבחנה בשלב הזה. זה יכול להתפוס אותך כל החיים, זה יכול להיות מצבים בחיים, שאתה כזה. אתה קניבל לפרקים, כמו שאומרים ההפך, שמעתי, נדמה לי שהשואל היה הסופר חיים באר, ששאל את רבי לוין פעם אחת, אמר לו, שמעתי שאומרים שהרב הוא צדיק נסתר, האם זה נכון, מכירים? שאל אותו, האם הרב צדיק נסתר? אז הוא אמר, נדמה לי שזה חיים באר, בטח יהיה תיקון, כן, מהבתים עוד רגע, אם זה לא נכון, נדמה לי שזה הסיפור הנכון. והתשובה שהוא אמר לו, נדמה לי שאל ידע בר שאול גם מספר על זה בהרצאות שלו, התשובה שהוא ענה לו, הוא אמר לו, לפעמים. לפעמים. כלומר, להיות אחד מלמד וב צדיקים, זה לא איזה מינוי לכל החיים. כלומר, הכנסת בלמד וב, אתה בפנים, אתה ברשימה. אלא זו רשימה נעה ונדה. בכל רגע נתון בעולם יש 36 צדיקים נסתרים. יש כאלה שהרוויחו, וזה ממש חיים שלמים הם כאלה. יש כאלה שהם לפרקים במדרגת צדיק נסתר. יש יותר ויש פחות. לכן האינטרס שלנו כמובן הוא לחשוף כמה שיותר צדיקים נסתרים. כי זה אומר שיתפנה מקום. ואז נוכל להשחיל מקורבים, מתפקדי ליכוד, אנשים שקרובים אלינו, שיש לנו עניין להכניס אותם לרשימה. בקיצור, 36 הצדיקים הנסתרים זה זז, זאת אומרת, זה תלוי בכל רגע נתון, איפה אתה? אז נאמר אותו דבר גם לכל הגמרא הזאת. אתה קניבל? לפעמים. כלומר, לפעמים אדם הוא במדרגה כזאת, שהוא כל כך בוער בו, הצורך לממש את יצריו ואת אבותיו, הוא לא רואה שום דבר, והוא מוכן בדרך גם לדרוס אדם אחר ולפגוע באדם אחר. ואם אדם מצא את עצמו במקום כזה, הוא יכול לצאת גם מזה. אפשר לעשות תשובה, אפשר לעשות תיקון. כלומר, זה לא חתם את הקבע בעולם הקניבלים ואתה עכשיו קניבל פור גוד.
עכשיו המודעות מגלה שאתה במקום לא פשוט. אנחנו מכירים לפעמים אדם, הוא עצבני, הוא יכול לפגוע בך, הוא יכול לזה. מה קרה? הוא לא אכל ארוחת בוקר. כלומר, אצלו כשהוא לא אכל ארוחת בוקר, המערכת משתחררת והוא עכשיו אל. תבוא אחרי האוכל, נדבר איתך נורמלי. טוב, פה זה כמובן הרבה יותר קיצוני, הקניבליזם המתואר כאן, זו מציאות כזאת שבה כל סולם הערכים נרמס, הכל נפגע תחת הצורך לממש את הצורך הגופני. נקרא את זה שוב. שעה ראשונה מאכל עודים, מפרעים, פרא. פרא זה אומר חופש לקוחות, חופש ליצרים, לא משנה מי ישלם את המחיר על זה. על כן התביעה הטבעית הגופנית היא אצלם הראשונה במדרגה וקודמת בזמן. פעם זכיתי ללמוד בישיבת שווה חברון, וזכור שאחת המראות הקשות ביותר הייתה לראות את הגמלים תלויים שם בחלונות הראווה, גמלים לא מעץ, גמלים יעני חי, חי מת. ואנשים בשעה מוקדמת, אנחנו עוד לא התחלנו סדר בוקר, אנשים באים וקונים חתיכה ככה להעמיס, כן, להכניס לתוך השווארמה. זה מחזה בלתי... שעה ראשונה מאכל עודים, פראים. אחר שלילת התרבות יבוא החלק האנושי, שנכנס כבר בכלל בעלי תרבות, ויודעים כבר חלק גדול מהדרישות האנושיות שהן חוץ למילוי הכרס הפשוטה. אף על פי שהכוח המוסרי לא עלה עליהם כלל, הרחיקה מאותם שקועים בצרכים הבימים הגופניים לבד. מכל מקום כוח התרבות לבדו כבר מספיק להעתיק את האדם מעט מעל חוגו הבימי. להוריד מעלה אחת את ערך הקישור לצרכי הגוף הגסים, כאילו אין דבר אחר בעולם זולתם. הקנליסטים, עם כל רוע מוסריותם, מכל מקום הם מכלל אנשים בעלי תרבות. שאף על פי שמשתמשים הם בתרבותם לרעה והמוסר לא פעל להם מאומה על אורחות חייהם, מכל מקום כבר יעתקו מעט מהטבע הפרי הגס שאין לו שום דבר ועניין זולת הבהמות שבאדם. וכבר יש להם צדדים אחרים, אנושיים שעומדים יותר קרוב ומרום בליבם מתאוות האכילה הפשוטה, השפלה ובהמית לגמרי, על כן שנייה מאכליסטים. נגדיר. מה הרב קוק? להיות קניבל זה להיות אדם שכל התרבות האנושית זרה לו. תרבות הכוונה, סדרי חברה בסיסיים, אל תאכל אותי, בסיסי, אל תאכל אותי, יש פה חוקים, יש פה כללים, יש פה משהו, אתה לא יכול בשם הרעב שלך, בשם הטירוף שלך, להתנהג כמו איזה מסעית ולדרוס תחת גלגליך הכל. זה מדרגה הראשונה של הקניבל, של האדם שהוא כל כך שבוי בידי תאוותיו, הוא מגיע למקום שהוא אנטי תרבותי לחלוטין. התאווה שמוציאה את האדם מן העולם. הוא לא בעולם החברתי, הוא לא בעולם התרבותי, הוא בטירוף. יש מדרגה שנייה. מדרגת הליסטים. מה זה ליסטים, אומר הרב קוק? ליסטים הוא מחובר לתרבות, יש לו חברה, יש בה חוקים, אבל הוא אדם ממש לא מוסרי. כלומר, גם בחברה של פשע, יש כללים. יש כללים... יש היררכיה, יש סדר, יש דברים שלא מפירים, יש דברים שלא עושים. וחלקם זה הסכמים ג'נטלמנים כאלה. כלומר, הם מבטאים איזו הגינות מסוימת בתוך עולם הפשע. כן? אני רצחתי היום, אתה רוצח מחר, אי אפשר לתחון את הצעירים כל הזמן פה. בכל זאת, צריך פה איזו הגינות. וזה ברור שיש יש כבוד, יש מה? יש כבוד למבוגרים, לבעלי הניסיון, יש כל מיני דברים. זה חוקים... שהם חוקי חברה, חוקי תרבות. זה עוד לא עושה את זה מוסרי וישר, זה לגמרי לא מוסרי ולא ישר. אבל לפחות יש מדרגה חברתית. אומר הרב קוק, מעלה אחת של שחיתות ירדה פה. הוא כבר מחויב לחברה. כבר יש כללים, יש חוקים. אנחנו יודעים פחות או יותר לצפות את המתרחש. וכיוון שכך גם נגלה הרבה דברים שהם טובים בתוך השחיתות הזאת. כלומר, ברגע שיש חברה, אז בצד ההתנהלות המושחתת של החברה, בתוכה היו התנהלויות שרות ואגונות, כן? עבריין לא חושף עבריין אחר, זה. זה רק רע? לנו זה רע, כי חברה שרוצה להתגונן מפני הפשע זה רע. אבל יש בו התנוצצות אנושית בתוך עולמו.
אומר הרב קוק, האדם הזה, שאומר את הגמרא, האדם הזה שאוכל בשעה השנייה, כלומר, הוא עדיין סוג של אטרף. שתבינו, שעות שאנחנו מדברים, זה שעות זמניות. אנחנו מדברים לא על מתי אתה אוכל, הרבה חבר'ה בגילאי 15 עד 18, בחופש הגדול, אם הם יאכלו בשעה הראשונה שהם קמים בבוקר, זה 4 אחרי צהריים. זאת אומרת, זה מאוד הגיוני שהם כבר רעבים. זה בסדר. כוונה פה שעות זמניות. האדם קם בשעה 5 בבוקר ופותח שולחן. הוא משועבד כולה לטירוף. חושב שהייתי פעם באיזשהו בית, וילד שם בן, כמה הוא היה, אני כבר לא זוכר, שנתיים, קם מהשינה, והוא צעק, קציצה, קציצה, אני רוצה קציצה, קציצה. לא אומר, לא אומר, אבל אם זה לא היה מצולם, הייתי אומר, שיש פה התנוצצות קניבלית, שמן הסתם כבר השתנתה עם הזמן, והכל הסתדר, אבל בכל זאת. טוב. מדרגה שלישית. אמנם האנשים ששום דבר מעיק אין להם להמשיכם מנטייתם אל צורכי החומר הגס. אולי רק נראה מבפנים, כי אני רצתי לכם קודם, בוא נראה מבפנים מה שכבר הסברנו בעזרת השם. אחר שלילת התרבות, אחרי המדרגה של הקניבלים, שאצלהם כל תרבות וכל חברה נשללת מכל וכל, ואין חוקים ואין הכל ג'ונגל, יבוא החלק האנושי שנכנס כבר בכלל בעלי תרבות. יש אנשים שהם מתורבתים, הם הולכים ברחוב, הם מתנהלים לפי הכללים. ויודעים כבר חלק גדול מהדרישות האנושיות שהן חוץ למילוי הקרס הפשוטה. הם יודעים שיש מעל הצורך לאכול, הוא לא יאכל אותך. לא יאכל אותך, יכול שיגנוב לך. אבל הוא לא יאכל אותך. יש כבר חוקים בסיסיים. אף על פי שהכוח המוסרי לא עלה עליהם כלל להרחיקה מיות שקועים בצרכים הבהמים הגופנים לבדם. זו חברת פשע, זו חברה של אסתים. יש חוקים אבל היא מושחתת מבחינה מוסרית. מכל מקום כוח התרבות לבדו כבר מספיק להעתיק את האדם מעט מעל חוגו הבהמי. הוא כבר בציר הזה של שחיתות מוחלטת, של שיעבוד מוחלט לאטרף של היצרים לבין המדרגות למעלה בקודש, הוא כבר זז קצת ימינה לכיוון הנכון. ולהוריד מעלה אחת את ערך הקישור לצורכי הגוף הגסים, קצת פחות בהמה, כאילו אין דבר אחר בעולם זולתם. על כן הליסטים, השודדים, כן, עם כל רוע מוסריותם, מכל מקום הם מכלל אנשים בעלי תרבות, שאף על פי שמשתמשים הם בתרבותם לרעה והמוסר לא פעל עליהם מאום על אורחות חייהם, יש חוקים חברתיים, אבל הכל זה איך מנצלים את כל החוקים בשביל לרמות, לגנוב ולהשחית. מכל מקום כבר יעתקו מעט מהטבע הפרי הגס שאין לו שום דבר בעניין זולת הבהמות שבאדם. והם כבר יש להם צדדים אחרים, אנושיים, שעומדים יותר קרוב ומרום בליבם מתאוות האכילה הפשוטה, שפלה ובהמית לגמרי. על כן שנייה מאכל ליסטים. מזכיר לי, אני, אתם מכירים, כתב לי לפני כמה שנים, כתבתי ספר סיפורים קצרים שקוראים לו שקופים. אז באחד הסיפורים, זה סיפור שהוא נכתב על בסיס מציאות אמיתית. כשהיינו ילדים, היה איזשהו ילד בכיתה, שהוא היה אימת העולם, פחות או יותר. באמת אימת העולם, אימת הילדים, אימת הזה. הוא באמת, אתה לא רוצה לפגוש אותו, בשום סיטואציה. פעם היה איזה שיעור ערבית בבית ספר, למדנו ערבית. כי אנחנו במזרח התיכון וחשוב להשתלב במרחב. אז באיזה שיעור ערבית, המורה הזמין את אבא שלו, של אותו ילד, היו לנו שני שיעורים רצופים. השיעור הראשון נגמר. נוצרה פגישה בין המורה לבין אבא של הילד הזה. אחר כך הגיע המורה, כולו מפונצ'ר, הגיע והודיע שהשיעור השיעור התבטל. קיצור, היה באמת ילד מפחיד ברמות על. פעם אחת, כיתה ז', חגג בר מצווה, ילד חוגג בר מצווה. מגיעים לבר מצווה שלו, אתה בא לא מאהבה, אתה בא מהירה. אתה בא מהירה וכולם באים מהירה, ואיש בא ליעדר, אחרת הוא יעדר. קיצור,
ואז בבר מצווה שלו ראיתי באמת מחזה, שככה תיארתי אותו בסיפור, כי הוא תפס אותי לשנים. הייתה שם איזו אישה זקנה, סדר גודל של 200-250, יושבה בכיסא ככה בחדר, שם מאוד מאוד מבוגרת, סבתא שלו כנראה, והבחורצ'יק הזה הגיע, בא אליה, התקרב אליה, הוריד כזה את הראש, נתן לה נשיקה, היא ברכה אותו, הוא קם, כולו פרצוף של יראת שמיים, של זה. האנשים שם, אנחנו עמדנו, הסתכלנו, ככה. ככה. לא הבנו מה קורה. כאילו זה שבירה את כל חוקי המשחק. ככה. למחרת החוקים חזרו, הכל חזר, כן? הכל חזר מקום שלום, אבל ראית שיש בתוך עולמו איזה משהו אחר. זה משהו שיכול גם לגאול בן אדם ולהוציא אותו בכלל למקומות עליונים ונשגבים, נקודת אמת כזאת. לא בהקשר הזה, סתם כי אולי הוא יתפוס אותי יום אחד וזה, לא בהקשר, דבריי יוצאו מהקשרם, זה לא אני. אז לא בהקשר הזה, אני אומר שזה מה שמתאר פה הרב קוק אצל להבדיל הליסטים, שאצל הליסטים יש חוקים. והחוקים החברתיים יכולים כבר לגאול אדם למקום אחר. הוא כבר לא שקוע עד הקצה, יש פה נקודת גאולה, משהו יכול לקרות. אמנם, ממשיכים, אמנם האנשים ששום דבר מעיק אין להם להמשיכם מנטייתם אל צורכי החומר הגס. כי אם התרבות בראשונה בכללה. אם תגבור את התביעות האחרות האנושיות, אף על פי שאינן מצד המוסר ומצד הטבע האנושי, שכבר מרגיש לו צרכים אחרים חוץ למאכלו. ואחר כך הכניסה בעול המוסר הראוי לכל אדם ישר. אף על פי שעול החיים וצרכה ודאגותיו לא יכבידו עליהם, מכל מקום כבר יש להם שני ערכים, המרחיקים אותם מהבעלה אל חפץ הגופי הגס. והנה יורשים בתור אנשים ישרים, בעלי נימוס, פעלה להם התרבות וגם המוסר להכניס בהם המון גדול של דברים מעסיקים אותם מצד האנושיות, עד שערך האכילה הגסה יורדת אצלם שתי מדרגות, מצד התרבות ומצד המוסר. אמנם כל אלה יספיקו רק למי שעצם ההכרח של קושי המציאות של עצם המאכל האנושי לא יכביד עליהם מאומה. אבל, ואת אבל נקרא עוד מעט. מהרב קוק, אז מי השלב הבא? השלב הבא זה אדם שהוא מחונך להיות איש חברה, יש תרבות, מקבל חוקי החברה, והוא יודע שהחוקים הקובעים בחברה הם חוקים ערכיים, מוסריים, כלומר זה הדבר הבסיסי בחברה. זה הדבר החשוב. אוקיי, מה השלב הבא שצריך לבנות? או בוא נגיד ככה, אדם שקנה את שני הדברים האלה, מה חסר לו? אז יש מימד שחסר, והמימד החסר הוא מימד ה... עמל, המאמץ. אדם שהוא ערכי ומוסרי, והוא חי בחברה, אבל זו חברה שהכל בא לה בקלות. חברה של עושר, ילדים שגדלו באמת עם כפית של זהב בפה, שלא נתבעו לעבוד, שכשהם רוצו לעשות רישיון אז הם קיבלו את כל הכסף והארוחות אוכלים במסעדות, וכן, אני לא מדבר פעם, אני מדבר על משהו כדרך שנוהל, שגרה וכו' וכו'. אנשים כאלה הם מוסריים והם מתורבתים, אבל משהו במבנה הערכי חסר שם. ולכן גם אם, אני לא מבין גדול בחינוך ילדים, אבל אני חושב שגם אם אתה עשיר גדול, גם לא מבין גדול באושר, וגם אם אתה עשיר גדול ואתה יכול לתת לך, לילדים שלך עולם ומלואו בלי שום תרחה, טוב תעשה אם הם יקיעו קצת דם ויזיעו ויתאמצו. כי יש את המשפט הקלאסי הזה, שאני לא מבינה מה קרה, נתתי לו הכל, הכל נתתי לו ותראו מה יצא. נתת לו הכל, איך יצא משהו אחר? איך יצא משהו אחר? זה הרי סוד כל הגירוש הזה מגן עדן על כל משמעויותיו. כלומר, העולם היה עולם שהגיע אל אדם וחווה מן המוכן, בלי עמל ויגיעה, צריך רק לעובדה לשומרה, מה שנקרא טיפוח גיזום קצת, כן? הכל כבר פיקס, יושב במקום, הכל מוכן, בלי עמל, בלי מאמץ. העונש אחר כך הוא עונש תיקון של המאמץ והעמל. בזיעת אפיך תאכל לחם.
בזעת הפך. ואז אתה תדע להעריך את הלחם שאתה אוכל. ובעצב תלדי בנים. כי אם לא היינו יולדים ילדים בעצב, כלומר, אם ילדים היו באים בעולם, אם היינו קונים אותם באיזה היפרקיד, אנחנו היינו בשתיים בלילה באים להחליף. שמים אותם ליד הזה, ובוחרים איזה שניים מהסלסלה של עוטפי עצו במקום. לא, אנחנו לא יכולים לשאת דבר שהוא כל כך קשה, אם לא תמצת בשבילו. ולכן, אומר פה הרב קוק, קומה שלישית, זה אנשים שהם מתורבתים, הם מוסריים, והם לא מתאמצים. ולכן הם עדיין שבועים של העולם הטבעי והחומרי שלהם. ממילא השלב הבא הוא מאוד ברור. וזה הפועלים, האנשים שנותנים פייט, שמתאמצים, שלא פשוט להם וכו'. אבל כל אדם, אני חושב שזה טעות, נכון? כל המעלה האדם לפיו, זה מה שצריך לומר, נכון? כל המעלה האדם לפיו, זה הפסוק, לא? אני טועה? נכון? אז יש פה שיבוש בסדר המילים. אבל כל המעלה האדם לפיו, הנה המעל עצמו, הנצרך להקדים בהכרח קודם שימצא לחמו. כמה טוב שצריך להתאמץ. אנחנו שונאים להתאמץ. אבל כשאנחנו מתאמצים, זה לא דומה לשום דבר. יעקב עובד בשביל רחל 7 שנים, והוא אוהב אותה. הוא אוהב אותה מלאה. הוא לא אוהב אותה מלאה רק כי היא הייתה אמורה ליפול בגורלו, ורק כי הוא פגש אותה לבאר, ורק כי הוא מסר את הנפש עליה 7 שנים. זה לא דומה. אישה שאתה 7 שנים מסרת את הנפש עליה, מאישה שבאה מן המוכן באיזה משהו כזה קל. ההכרח מוסיף העתקה מגבול הבהמות. שההכרח למצוא לחמו בדרכים אנושיים מכניסו יותר בעומק החברה וסדריה ונימוסיה. דווקא אדם שאין לו ברירה והוא צריך להתאמץ, אפשר לראות את זה, למשל, בעולם של לימוד תורה וישיבה, אפשר לראות את זה צורה קלאסית. אני חושב, ככה, ממה שאני רואה במקום של לימוד תורה, שהאנשים בעיניי שהכי קשה להם להצליח בלימוד תורה, בישיבה, זה גאונים. הכי קשה להם. למה? כי הם התרגלו כל החיים בבית ספר שהמורה המורה מסבירים את החומר. הם כזה יכולים לעשות 1001 דברים תוך כדי, הם כבר קלטו פה את הכל. כשהמורה אומרת להם, אתה לא מקשיב. אני מקשיב. אז מה אמרתי? הוא מצטט לה את כל שייקספיר בעל פה. המורה נשתלת במקום, לא יודעת מה קורה. הוא איזה גאון, יודע את החומר בפיזיקה, יודע בכימיה, יודע פה, יודע שם, גאון, גאון, גאון. מגיע לישיבה. הכישרון הזה הוא עומד לו להבין את השיעור. הוא עומד לו לקלוט את תוספות מהר, הוא עומד לו כל מיני דברים. אבל להתרגל, לעמול, לאכול קש, לשבור את השיניים, יש הרי מקום, כיוון שהעולם התורה הוא אינסופי, ויש לו עומקים על גבי עומקים. כמה שאתה גאון, ליד הגאון רבי עקיבא איגר, אתה אנלפבט, אתה עוד לא בתחילת הדרך. אתה עומד מול קושו של רבי עקיבא איגר, גם אם אתה גאון, אתה צריך קצת לירוק דם. ומי שיתרגל שהכל בא לו מן המוכן, כן, יש ביטוי של הרב קוק בעין היה אחר בברכות האלף, על גדול הנהנה מגיע כפם. יותר מראה שמיים שהוא מדבר על אנשים שלומדים תורה בצורה כזאת פסיבית שתביא ובוא, תביא נשמע. הוא קורא מקבץ נדבות של תורה. זה רוח הדברים שנאמרת שם. זה קיבוץ נדבות של תורה. כאילו כמו שאדם לא עובד אלא הוא פושט יד ושמים לו, אז הוא פושט יד ושמים לו. והדבר הזה הוא מחיר מאוד כבד. לכן אומרת פה הגמרא, יש פה שני שלבים. שלב של אדם שהוא ערכי, הוא מוסרי, הוא חברתי, אבל הוא לא מתאמץ. הוא לא שם שהוא לא מתאמץ. הוא יורש. למה להתאמץ? הוא יושב טוב, הכל טוב, לא חסר שום דבר ל10 דורות הבאים. כן, אבל משהו חסר. זה לא יהיה אותו דבר. לעומת זאת, ההכרח, הוא בונה אותנו. אין ברירה. אין ברירה. ממשיכים. ההכרח מוסיף העתקה מגבול הבהמות, שההכרח למצוא לחמו בדרכים אנושיים מכניס יותר בעומק החברה וסדרה ונימוסיה, עד שמתרחק ולאט משיקוע הטבעי המוגבל של צד הבעל חי שבו עד רביעית מאכל כל אדם. והנה לבד המועקה של ההכרח לעבוד עבודה בינונית כפי סיפוק חיית ידו,
שמתרחק על ידי האדם ממצב טבעו בתור בעל חי, נוסף על זה עוד שאדם צריך מצד קיבוצו לעבודות מייגעות הרבה. שלא רק לפי ערך הדבר המביא אותו בדרך ישרה אל ספקו וטרפו יעמול, כי מסדרה החיים הטילו על חלק מפני האדם לעבוד עבודות גדולות וכבדות, בשביל צרכים רחוקים ורבי עניין, לבנות ולנטוע, לנסוע, לחשב כל מלאכת מחשבת. זה הצד התרבותי מוסיף להעתיק את האדם עוד מדרגה יתרה מטבעו הפשוט הבהמי, עד שמשפיל את מצבו, את מצב הצורך הפשוט של האכילה עוד מערכה יותר שפלה ומאחרה כתפל. כן, סדר ה... בחירה שהרב קוק לקח, זה הסדר הראשון שמופיע בגמרא. רביעית, השני, רביעית מאכל כל אדם, חמישית מאכל פועלים. כל אדם צריך להתאמץ בשביל לאכול. כל אדם צריך לעשות איזשהו מאמץ, איזשהו דבר. ויש אנשים שמובדים, אוכלים קש. אוכלים קש, הם תורכים, עובדים קשה. זה לא משנה עכשיו אם זה עובדים קשה בעמל כפיים כפשוטו, או שהם עובדים קשה שעות לא שעות בטירוף איזה. לפעמים זה גם באמת טירוף, לפעמים זה לא נורמלי שהם עושים את זה לעצמם. אבל יש דברים, אומר הרב קוק, אנשים שצריכים למסור את נפשם בשביל דברים מאוד חשובים פה בעולם, של החברה. דוגמאות רבות רבות. זה גם בונה את האדם. זה גם יוצר לו איזשהו דבר כזה. איזה קומה בנפש. כי אם הוא עכשיו, קחו דוגמה, רופא, שהוא מהבוקר יושב ומקבל פציינטים ועוד לא ישב לארוחת בוקר נורמלית, והוא עובד קשה, והוא עומד, והוא לומד, והוא מנתח בשעות לא שעות וכו'. אז יש כאלה שזה בשביל בצע כסף וטירוף, אבל הרוב עושים את זה כי הם באמת אנשים יקרים ונפלאים. וכשאתה עושה את הדבר הזה, אומר הרב קוק, אפילו בשביל פרנסתך, כשאתה מתאמץ דבר כזה, ובונה את החברה ומטפח, משהו בעולמך נבנה עוד יותר טוב, עוד יותר גבוה. קיצור, חוקי המשחק הם הפוך ממה שמקובל. כי מקובל לחשוב שחוקי המשחק זה שמי המורווח הגדול, מי שלא צריך להתאמץ בכלל. ומסתבר שככל שמאמציך יותר גבוהים, אתה במקום יותר גבוה מכל אלה. על כן, חמישית מאכל פועלים. אלה העובדים לא רק בשביל ערך אכילתם את צרכי עצמם, זה לא רק המשכורת. כי אם גם כפי ערך משאלות לב האדם התרבותי שצרכיו מרובים מאוד, הוא צריך לפתח את החברה, לבנות, לעשות. כי רובם הם עומדים למעלה מגבול הבעל חי של האדם. אמנם כל אלה הרחקות, הם על מי שלא נוסף על כל אלה הדבר יותר נשגב מכל הרחקה חברתית, לעניין העתקת האדם מצבו הבהמי. עד כאן דיברנו מדרגות. מה אתה מוכן לעשות בשביל תלוש המשכורת שלך? האם תלוש המשכורת שלך הוא העיקר בחיים, הוא התפל, הוא איפה הוא נמצא? עד כמה אתה משועבד לכל זה? זה מדרגות של בני אדם. אבל מעל זה, בהבדל דרגאי, שונה בהחלט, יש אדם שהוא בן תורה במהותו. הוא יכול להיות אדם שלא לומד תורה כל היום. יכול להיות אדם שעובד, אסמה, ספר מראת עיניים, כשהוא מגדיר את תורתו אומנותו, מה שהפכו אחר כך להגדרה חוקית במדינת ישראל, הוא אומר, זה אדם שבכל זמן שהוא יכול, הוא לומד. יכול להיות שהוא עובד הרבה שעות. כשהוא יכול, הוא שייך לזה. הוא לומד, הוא שם. וכאשר תתווסף עליהם התגברו צידו הרוחני של האדם, אדם שעולמו הוא תורה, עולמו עבודת השם, עולמו הצד הרוחני, כל השאר שמשים, דרישת החוכמה, התורה והדעת, אז יפנה אל על, ועוד הרוחניות ישפיל בעיניו את הכרחו הבהמי, עד שיורידהו התחתית המדרגה האפשרית, עד שישית מאכלת המלחמים. חשוב לאכול, חשוב להשקיע בבריאות. ראינו פסקה ארוכה של הרב קוק, להשקיע גם בספורט, גם בבריאות, באכילה נכונה, בסעודות נורמליות, הכל חשוב. אבל בעולם המושגים שלו, של התלמיד חכם, זה הכלי. זה לא המהות, אני גזר את זה השעות. אני קצת קיצרתי, כי אמרתי מראש שטיפה אקצר. יש פה שאלות, אבל קודם שאלות מפה, מי שרוצה לשאול. שריכם ישראל. אז נתייחס לשאלות שנשאלו. נתייחס לראשונה קודם. מאיר שם אנונימי, זה יפה שמאיר זה שם אנונימי. אוקיי, שם בדוי התכוונת מאיר. בסייעתא דשמיא, האם מבחינה הלכתית ובריאותית ניתן לאכול ולשתות במצבים מיוחדים תוך כדי הליכה או עמידה, תוך כדי נסיעה באוטובוס או ברכב? שר כוח, שבוע טוב ומבורך. טוב, מבחינה בריאותית כדאי לשאול מישהו שמבין בזה, אין לי שמץ של מושג. אני מעריך שכשאדם אוכל תוך כדי הליכה, קפיצה או דברים אחרים, זה עלול להיות לגבות מחיר מסוים. מבחינה הלכתית, ואני אגיד
מעבר להלכתי, ברמה העקרונית. אדם צריך להיות עסוק במה שהוא עושה. הוא אוכל, יש לנו סדר שקבוע לנו חז"ל. תלים ידיים, יושבים, ארוחה, אתה שם, אתה שם, אתה מתעסק בזה, מסודר, מרוכז וכו'. במצבים, אדם ממהר, אדם חייב על זה. בסדר, תוך כדי אחריות, שאתה אוכל, שלא תאכל את הרכב משמאל. זה העיקרון. שאלה נוספת, האם במקרים מסוימים ניתן וכדאי להרגיל את הילד כבר מגיל אפס ככל שאפשר לאכול לאוכל ושתייה, שהדגש בהם הוא הצד ההלכתי והבריאותי, תוך הימנעות ממאכלים מתוקים ומחטבים מלוכים. תודה רבה. טוב, זה פשיטה, שכמו שאנחנו מחויבים בעצמנו להשתדל לאכול בריא ולהשתדל לשמור על הפיקדון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שזה הגוף שלנו, אז כדאי שגם נדאג לחנך את הילדים שלנו לדבר הזה, ודאי, כן. אם אנחנו יכול להבין שבאמת כל שהרב אומר זה לייחס לאוכל ברמה רוחני, שזה לא שהוא לא נתן קורס בריאות. אני חושב שלא הבנתי את דבריך, אז אני אשמח עוד פעם. אם אנחנו יכולים להגיד שמה הרב אומר על היחס לאוכל, כן. זה איך אנחנו נוגעים ברמה רוחנית. נכון. שזה לא, הוא לא יחס בכלל כן, כן. למה בריא לבן אדם. ודאי. הדיון לא היה מה בריא לבן אדם. כלומר, השאלה, לכן הקדמתי ואמרתי בתחילת הפסקה הזאת. התלמידי חכמים הם לא דיאטנים, הגמרא לא נותנת עצות של מרזי, כן, אנשים שעוסקים בהרזיה. זה לא הנושא. הנושא הוא היחס הערכי שלנו לחיים. עד כמה אני שבוי בידי הטירוף הגופני והיצרי שרוצה את שלו, עד כמה אני בעל הבית עליו. מה עיקר חיי, מה תפל חיי, מה הסיפור שלי בחיים, מה אני עושה פה. הסימנים היו השעות שבהם אכלתי. יכול להיות שיצא מחר מחקר, שהוא יהיה מבוסס ומדויק, שצריך לאכול סעודה בבוקר. יכול להיות שגם נגיד, אז אם ככה, אם זה באמת יתברר כדבר בריאותי, אז צריך לאכול בבוקר. אבל זה היחס הנפשי. יש אדם שהוא קם בבוקר, אוכל, אוכל, שהוא סימן לאדם שבאופן כללי, כשיש לו אטרף, או הוא באופן כללי באטרף יצרי, וכשהוא במצב הזה, יכול להשמיד כל מה שזז. ויש מציאות שבה אדם הוא בעל הבית. אם אדם מסיבות בריאותיות, זה מה שכתוב, שאדם לא מתפלל, לא אוכל לפני התפילה. למה לא אוכלים לפני שמתפללים על אדם? לא תאכלו על אדם, אל תאכלו לפני שאתם מתפללים על דמכם. מצוין. מה קורה אם אדם זקוק לזה? אז כן, זקוק לזה בריאותית, אז כן. ואם זה לא פיקוח נפש? גם כן. אבל לא תאכלו על אדם? כן, לא תאכלו על אדם, זה הכוונה. מה עולמך? אתה מתחיל מעולם של תפילה הזה? אבל אם אדם בשיקול דעת ערכי אחראי, מחליט שהוא צריך לאכול כי זה מה שנזקק לאדם כמותו, זה בסדר. טוב, יהיו שלום, נפגש בעזרת השם אחרי חנוכה. היוונים גזרו לא ללמוד תורה בחנוכה, יש לנו כבוד לאויב.